המטרה הראשונית שלנו זה באמת להיכנס לפלייאוף, הכל צפוף. המשחק היום היה מאוד חשוב, גם לנו להיכנס לפלייאוף וגם לביתר שנמצאת מתחת לקו האדום. לכן אפשר להבין סוג כזה של משחקים שהם מאוד מאוד קשים, ביתר לחמו. אנחנו כהרגלנו בזמן האחרון מאוד יציבים, מאוד שקטים, אולי לא כדורגל גדול, אבל כדורגל נכון, מסודר, משחקים כקבוצה ועושים מה שנדרש, ואם נמשיך ככה, אז קודם כל התוצאות יותר טובות באחרונה, והתוצאות יהיו בהמשך. וגם ההגנה מתייצבת. ההגנה מתייצבת. כן, אני אומר, כשאני אומר מאורגנים, מסודרים, מאוד יציבים כל התקופה האחרונה, זה כמובן מתחיל במשחק ההגנה, אנחנו לוחצים על הכדור. אני חושב שצוצוליץ' עזר לנו בכל מה שקשור למנהיגות, לשקט, להנעת כדור יותר זה, אבל צוצוליץ' זוכה לעזרה לדוידוביץ' ששיחק, ובוז'אן ששיחק בפעם קודמת, והלחץ שמתחיל מלמעלה, מקטן וגדיר ושחקני, אתה רואה קבוצת כדורגל שמשחקת, גם אם לא הכי אטרקטיבי, אבל משחקת מסודר, ויודעת מה שהיא רוצה מעצמה. תראה, להתברר כמה שיותר גבוה. אני חושב שאנחנו לא יכולים לעשות לעצמנו להמשיך לאבד נקודות השנה. לבוא ולנסות ולנצח כל משחק שיש. אתה יודע, היו קצת עצבים במשחק, ראינו אותך פעם גוער בגדיר, פעם ביאיה סיידו, בגלל ש? חלק מהמשחק, תשמע. כשאני משחק רגוע, אומרים שאני רגוע מדי, ולא לא במשחק. כשאני משתולל, אז אתה יודע, אני חלק מהכדורגל, המשחק מלא באמוציות. אני אף פעם לא מדבר עם שחקן במטרה להעליב או לפגוע, זה חלק מהכדורגל. אני אמרתי לא מזמן ואני חוזר על זה עכשיו, כשאתה מחליף כל כך הרבה שחקנים ואתה בא ויש לך כל כך הרבה שחקנים צעירים, גם דוגמה, אנחנו רואים היום בנבחרת אין לנו אף שחקן אחד שאלת, אבל יש לנו שם כמה שחקנים שהיו לנו בשנה שעברה בהרכב, ויש לנו השנה 5-6 נמצאים באולימפית, אלה השחקנים עליהם אתה מדבר, תורג'מן ואחרים, גדיר וטלה וכל האחרים. שחקנים כאלה צריכים דקות משחק וצריכים ניסיון, זה לא פשוט לשחק במועדון כזה, ולקח קצת זמן והם היו יותר טובים, וזה חוזר לעצמו, גם תורג'מן וגם האחרים. נשא בכדורגל אף פעם אין קסם ואין אוקוס פוקוס. ברגע שיש, אתה רואה את הקבוצה בעקביות הולכת צעד אחר צעד אחר צעד קדימה, אז הדברים עובדים. אני לא מכיר דבר אחר, צריך פשוט סבלנות. משהו על העובדה שיש בתציע הופעות לאריק בנאדו? מזדקן. אני מזדקן, חבר'ה. אוקיי. שבוע טוב. תודה רבה.